שלושה מיני יצרים בתאוות ניאוף. והנה מובא בספר חסידים שיש שלושה מיני יצרים בעניין התאווה הזאת. אחד, יצר מיוחד המפתה לראות ולהסתכל ולהנות מראייה. זה נחשב גם כן כנואף, כמובן במאמר שמירת העיניים מדברי חכמנו זיכרונם לברכה. שני, היצר לעבירה ותאווה עצמה חס ושלום. ושלישי, היצר של הרשעים אשר התאווה בוערת בליבם תמיד כתנור אש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.